מי ששכח לספור ספירת העומר בלילה, האם יכול לספור ביום עצמו? יש מחלוקת האם ספירה ביום מועילה או לא מועילה. כיוון שזה ספק ספקה, לא ניכנס עכשיו לפרטים, לכן פסק השולחן ערוך שיכול לספור היום, במשך היום עצמו בלי ברכה, ולהמשיך בשאר הימים לספור בברכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.